מי שברך אבותינו הראשונים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויצור את כל הקהל הקדוש הזה, הם ובניהם ורשיהם וכל אשר להם. אברהם יברך את כל, אמן, אמן, נשבע בכך צירת כל, אמן, סבור כל צרה ועכתה, אמן, למד אדם בסעדכם, אמן, להגן עליכם, אמן, לרצור סוכת שלמה עליכם, אמן, לרצור שזכו ללמוד ולהבין את התורה על בד הלכתה, אמן, לרצור שנראה בעין נראה בשוב השם ציון, לכן ירצו ונאמר אמן. מי שברך אמותינו, שרה רבקה רחל לאה, ואביגיל ושרה מרכבת אביחיל, הוא יברך וישמור ויזכור כל הנשים הנמצאות כאן, שהקדוש ברוך הוא ימלא משורות לבכם לטובה, שצריכה אדם לא תחתנה, שבחור טוב ימצא אותה, חברים שמתן הבנים, שצריכה רפואה שרמה, שמתן הרפואה שרמה, מי שרוצה שבעלה יהיה טוב, בעלה יהיה טוב, מי שרוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, התפילה של הנשים הצדקניות, בזכות להם, נגאלו ממצרים, גם עכשיו נגאל מכל המצר הזה, ונזכה שנעת נשיע צדקנו. אמן. בר קריב אמרו אמן. אמן.